שלום וברכה. מתחילים השבת ספר במדבר, אחרי כל החוקים שקיבלנו, אחרי בניית המשכן, אנחנו מתכוננים לדרך, אבל לפני הדרך יש 10 פרקים, ובעיקר את הספירה שאנחנו מבצעים בפרשה שלנו. יש מחלוקת ידועה בין אבן עזרא לרש"י, מה מטרת הספירה הזאת. לפי רש"י, אנשים נספרו כי זה חלק מהשראת שכינה. לפי אבן עזרא, הם נספרו כחלק מהכנה לנסיעה עצמה. ואם אנחנו מתבוננים על המחלוקת הזאת, שמים לב למשהו מאוד עקרוני. מתי אתה סופר את האנשים? גם בקהילות שלנו, גם בכלל. מתי אתה שם לב אליהם? לפי אבן עזרא, אנחנו סופרים אותם כחלק מהכנה למטרה, לפעולה. לפי רש"י אבל, אינו כך. אנחנו סופרים את הקהילה שלנו, לא רק כשאנחנו רוצים אותם למטרה, לא כמשתתפים במשימה, אלא כספירה בפני עצמה, כי זה חלק מהשראת השכינה. חלק מהמטרה והתפקיד שלנו כשליחים וכרבנים וכמחנכים, זה לספור כל אחד ואחת מישראל כחלק מעצם היותם בני ישראל ושייכים לשכינה. וזה המשימה שלנו בדור הזה, לחפש כל אחד, לספור אותו, לדאוג לו, ובעזרת השם אחר כך להכניס אותו תחת השכינה, וביחד לצאת לדרך, למשימה ולחיים עצמם. שבת שלום.